שלום, אני שמח להזמין אתכם לכנס Systematics Next 2021. המוטו של הכנס הוא דיגיטלי, זה הנורמלי החדש. וזה מה שמלווה אותנו בשנה האחרונה, וגם כנראה בשנים הקרובות. דרור גלוברמן, המנחה יחד עם עשרות מומחי Systematics, יעביר אתכם במסע המופלא של 4 שעות, סך הכל, שבו תוכלו לראות גם סיורים וירטואליים אצל לקוחות שלנו, אלה שנמצאים בחזית הטכנולוגיה ומפתחים את המוצרים המתקדמים ביותר. נראה גם את כל החידושים בטכנולוגיות החדשות, המוצרים החדשים, בעולמות הפיתוח המכני, הפיתוח האלקטרוני, מדפסות התלת מימד ועולמות ה-GIS. והדבר האחרון, אנחנו מראיינים ופוגשים אנשים מובילים בתעשייה, גם בישראל וגם בעולם. מהם אנחנו נשמע לאן התעשייה הולכת ומה כיווני ההתפתחות החדשים. אז אל תפספסו, תירשמו עכשיו וניפגש ב-17 לשלישי.